בפרשת השבוע, פרשת וירא, יש דבר נפלא שראיתי בכמה מספרים שכותבים שפרשת וירא זה הפרשה הרביעית מהפרשיות של חומש בראשית, מהפרשיות של כל התורה. הארבעה פרשיות הללו יש להם שייכות לחודש תשרי. בחודש תשרי היו לנו ארבע חגים, ראש השנה, יום הכיפורים, חג הסוכות ושמיני עצרת שמחת תורה. פרשת בראשית שייכת לראש השנה. איך בראשית קשור לראש השנה? אדם הראשון, אדם הראשון, הקדוש ברוך הוא כתוב שדן אותו אחרי המעשה שהוא עשה, שאכל מעץ הדעת, אמר לו הקדוש ברוך הוא, כיוון שאתה ניצלת, עמדת לפני היום בדין, וניצלת בדין, כך עתידים בניך לעמוד לפני בדין, וינצלו מהדין. אדם הראשון נולד הרי בראש השנה, כי העולם נברא בחפאי באלול. חפאי באלול זה יום בריאת העולם. אז אם ככה יוצא שאדם הראשון נברא בראש השנה. אז ראש השנה קשור לפרשת בראשית. פרשת נוח קשור ליום כיפור. איך פרשת נוח קשור ליום כיפור? כי כתוב בפסוק, ויהי המבול 40 יום. כתוב שכאשר עברו 40 יום, הפסיק הגשם. מה זה 40 יום? אומר הזוהר הקדוש, מראש השנה ליום הכיפורים. כעבור 40 יום, הפסיק הגשם. זה 40 יום, זה פרשת נוח. פרשת לך לך, חג סוכות. סוכות. איך לך לך קשור? איך לך לך קשור לסוכות? יוצא מהבית, יפה מאוד, לך לך. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, לך לך מארצך, תצא מהבית שלך, תלך למקום אחר, זה בדיוק, צא מדירת קבע שלך ותיכנס לדירת ארעי. פרשת וירא, זה פרשת השבוע שלנו, היא קשורה לשמחת תורה. מה הקשר בין שמחת תורה לבין פרשת וירא? המצוות של היהדות מתחילים בפרשה הזו. ברית? פרשת לך לך זה כבר כתוב. את הברית הוא עשה בפרשת לך לך. הפרשה הזו הוא בא כבר לבקר אותו. מה יש בפרשת וירא שקשור לתורה? פשוט מאוד. כתוב שהגיעו לאברהם אבינו שלושה מלאכים. ואברהם אבינו נתן להם לאכול. לאכול מה שהגיש לפניהם. ויתן להם חמה וחלב ובן הבקר אשר עשה. ויתן לפניהם ויוכלו. אז כתוב שבשעה שהקדוש ברוך הוא רצה לתת את התורה לעם ישראל, אמרו המלאכים לקדוש ברוך הוא, מה אנוש כי תזכרנו, ובן אדם כי תפקדנו, תנה הודך על השמיים, תיתן את התורה למלאכים, למה אתה נותן את זה לעם ישראל? מה עשה הקדוש ברוך הוא? לקח את הפנים של משה רבנו, הפך אותם לפנים של אברהם אבינו. אמר הקדוש ברוך הוא למלאכים, איפה הכרת הטוב? הרי אצלו הלכתם, הוא הכניס אתכם, עשה לכם הכנסת אורחים. איפה הכרת הטוב? מיד שתקו המלאכים. עוד דבר כתוב במקום אחר בגמרא, שהקדוש ברוך הוא אמר למלאכים, וכי התורה שייכת אליכם, בתורה כתוב, לא תבשל גדי בחלב אמו. בדיוק הסוגיה שאנחנו לומדים. לא תבשל גדי בחלב אמו. אתם שהגעתם אל אברהם אבינו כתוב, ויקח חמאה וחלב, ובן הבקר אשר עשה, וייתן לפניהם ויוכלו. אז נתן להם לאכול בשר וחלב. יש אומרים שקודם נתן להם חלב, אחר כך עשו הפסקה ויקחו בשר. אבל במדרשים כתוב לא כך, במדרשים כתוב שנתן להם לאכול הכל ביחד. אשר עשה. נו? כן, אז מה זה ניסור בשר וחלב? טוב, ומצד שני כתוב, ובן הבקר כתוב, רץ אברהם. כתוב שהוא רץ, הוא הלך חיפש. איפה זה היה? שם כתוב, זה על מערת המכפלה, הקדוש ברוך הוא רצה לראות את המקום. טוב, לא ניכנס לכל העניין הזה, הכל נכון, הכל יכול פירושים טובים. לא הכתי אותם, כי הם לא, אין להם חיוב. טוב, אבל כל פנים, אבל הקדוש ברוך הוא... זה מה שהוא אמר, כן, זה מה שהוא אמר, שהוא ייצר את זה מיוחד. כן, זה מה שהוא אמר, זה מה שירון אמר, כן. טוב, על כל פנים, אז כתוב מיד הודו המלאכים לקדוש ברוך הוא, הסכימו שהקדוש ברוך הוא ייתן את התורה לעם ישראל. השלושה מלאכים שהגיעו לאברהם אבינו, בשביל מה הגיעו שלושה? מה לא טוב אם יבואו אחד? יבואו שניים? אז אחד הגיע לבשר, אחד בא לרפות, אחד בא בשביל סדום. אז מילא לבשר ולרפות את אברהם? מובן. לרפות את אברהם צריך.
לבשר לו שיוולד לו בן, גם צריך. אבל המלאך שבא להפוך את סדום, איך קראו לו? גבריאל. המלאך גבריאל, מלאך רפאל, בא לרפות. המלאך מיכאל בא להודיע. המלאך גבריאל בא להפוך את סדום. בשביל מה הוא הגיע? מישהו קרא לו? שמה הגיע? למה הגעת? חכה בצומת, עד שיקראו לך. יבואו אליך, עוד מעט יצאו אליך. מה, אז זו השאלה, לשם מה יש צורך לבוא לבקר את אברהם? מה זה תחנה? חיפשו תחנה, נפגשו ביחד. חכה, נשלחת לשליחות, תמתין בשליחות שלך, עד שיגיע, ותיגש. מה אתה קשור לבית של אברהם אבינו? מה לידע את אברהם? שהוא הולך להפוך את סדום. יפה. כתוב בגמרא שהעולם הזה, 6,000 שנה. 2,000 שנה העולם נקרא תוהו. 2,000 שנה תורה, 2,000 שנה ימות משיח. 2,000 שנה תוהו זה עד שאברהם אבינו עשה ברית מילה, כל ה-2,000 שנה, מאדם הראשון עד אברהם אבינו שעשה ברית מילה, כל זה תוהו נקרא. תוהו. אין תורה, אין מצוות. למרות שהיה נוח, היה שם בעבר, היה אדם, כל זה, אבל מתייחסים לזה כשנות תוהו. ממתי מתחילים להתייחס כשנות תורה, או לפני מתן תורה, זה מאז שעשה אברהם אבינו ברית מילה, והקדוש ברוך הוא בישר לו, שבעזרת השם הוא יזכה גם כן לבן, ביצחק, שהוא בעצם ימשיך את כל הקיום של עם ישראל. ואחר כך יש עוד 2,000 שנה, 2,000 שנות משיח. הגמרא שם אומרת שכבר יצא מה שיצא ועדיין לא נושענו, כן? אנחנו נמצאים ב-2,000 שנה האחרונות, כן? של ה-6,000, עדיין לא נושענו. על כל פנים, המלאך הזה שבא לרפות את אברהם אבינו, הוא הכרחי לבוא לבקר את אברהם אבינו, על מנת לרפות אותו. שני המלאכים הנוספים, מלאך אחד שבא לבשר לו, ומלאך אחד שבא להפוך את סדום, הם הגיעו בכוונה לאברהם אבינו. מדוע? כי אצל אברהם אבינו, כתוב, הקדוש ברוך הוא מצא בו מציאה. הקדוש ברוך הוא מצא 3 מציאות. מהם 3 מציאות שמצא הקדוש ברוך הוא? אברהם אבינו, עם ישראל ודוד המלך. אברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא מצא אותו איפה? בבית של תרח. לצאת מבית כזה של עובדי עבודה זרה, שיצא בן אדם כזה, זה דבר נגד השכל. זה נקרא מציאה. אדם הולך ברחוב, מוצא מציאה, זה נקרא מציאה. אבל אדם שהולך לשוק, מחפש מלפפונים, ומצא מלפפונים, זה לא נקרא מציאה. מציאה זה דבר נדיר, שלא אמור להיות. אז בית של תרח, לצאת משם אברהם אבינו, זה מציאה. עם ישראל גם נקראים מציאה. מדוע עם ישראל נקראים מציאה? היו בממתת שערי תומה במצרים. שיצליחו לצאת משם נקיים וזכאים לקבל את התורה, זה נקרא מציאה. אותו דבר דוד המלך. דוד המלך, איפה המקום של דוד המלך, מאיפה הוא נוצר? בתוך סדום. בתוך סדום הוא נוצר. איך הוא נוצר בסדום? איך דוד המלך קשור לסדום? כי לוט, היו לו 2 בנות. כתוב בפסוק, 2 בנותיך הנמצאות. מה זה הנמצאות? אמר הקדוש ברוך הוא, 2 מציאות יש לי שיצאו ממך. מי זה? רות המואביה ונעמה עמונית. נעמה עמונית הייתה אשתו של שלמה המלך. היה להם בן שקראו לו רחבעם. אז על כל פנים אומר הקדוש ברוך הוא, יש לי 3 מציאות שמצאתי. דוד המלך הוא מלך המשיח. דוד המלך הוא מלך המשיח, הוא נמצא בסדום. למה הוא נמצא בסדום? כי לוט נמצא בסדום. אם לוט נמצא בסדום, עכשיו צריך לבוא להגיד לאברהם אבינו 3 מלאכים. מלאך אחד מרפא אותו, מלאך השני מדבר איתו על 2,000 שנות תורה. למה 2,000 שנות תורה? כי זה אותו המלאך שבא ואומר לו, תדע לך, אתה תזכה לבן. וביצחק אבינו בעצם תמון כל עם ישראל בבן אדם אחד ששמו יצחק. כל התורה הייתה ביצחק אבינו. יצחק הביא את יעקב, יעקב את השבטים, לכן זה הדרך. אז הוא בא להגיד לו, הנה יש לך עכשיו גם תורה שבכתב אתה זוכה, וגם תורה שבעל פה אתה זוכה. איך קשור תורה שבכתב ותורה שבעל פה? כי עם ישראל שיצאו ממצרים קיבלו תורה שבכתב.
דוד המלך הוא הרגל רביעי במרכבה. הוא קשור לתורה שבעל פה. כמו שדיברנו בשבת, שדוד המלך קשור לתורה שבעל פה. מדוע? כי יש לנו את הספירות. לך השם הגדולה והגבורה והתפארת והנצח ועוד, כי כל בשמיים ובארץ, לך השם הממלכה. אז הסברנו מה העניין הזה. לך השם הגדולה, מה זה גדולה? אומר השי, חסד. והגבורה, חסד זה כנגד מי? אברהם אבינו. והגבורה כנגד מי? יצחק. והתפארת והנצח? משה. והעוד? דוד. איזה דוד? והעוד אהרון. ועוד אהרון. כי כל בשמיים ובארץ, מי זה? יוסף. איך יוסף קשור לכי כל בשמיים ובארץ? יסוד. איך יסוד קשור לכי כל בשמיים ובארץ? כי כל, כמה המספר שלו? כי כל, כף י' כף למד. כי כל בשמיים ובארץ. 80. יסוד, כמה המספר שלו? 80. אז כי כל בשמיים ובארץ זה יסוד. הלאה, לך השם, הממלכה. הממלכה זה כנגד דוד, מלכות. יש לנו 7 ספירות. כל זה, לך, אומרים את זה קודם בתפילה. לך השם, הגדולה והגבורה. משה, אתה זוכר שאומרים את זה? ויברך דוד, לך השם הגדולה והגבורה והתפארת והנצח ועוד, ככל בשמיים ובארץ. לך השם המלכה ומתנשא לכל הראש. כן. אז כל אז 7 דברים האלו מוזכרים. אז אם נשים לב, כי לך השם הגדולה והגבורה, וזה מוזכר בפסוק אחד. אחר כך כתוב עוד הפעם, כי לך השם הממלכה וה... למה זה מוזכר בשני פסוקים? כי 6 הראשונים הם קשורים לתורה שבכתב. אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון ויוסף קשורים לתורה שבכתב. מה זאת אומרת קשורים לתורה? או שהם היו לפני התורה שבכתב ולא אחרי, או שהם היו גם לפני וגם אחרי. אברהם, יצחק, יעקב היו רק לפני, וגם אותו דבר יוסף, היו רק לפני. משה ואהרון היו גם לפני וגם אחרי. אבל דוד המלך רק בסוף היה. רק אחרי מתן תורה, הגיע מאוחר יותר, לכן דוד המלך קשור לתורה שבעל פה. ואיפה אנחנו יודעים את זה? אומרים בפתח אליהו. מלכות פה, תורה שבעל פה. מלכות, הספירה של מלכות זה כנגד דוד המלך, זה קשור לתורה שבעל פה. דוד המלך יש לו שייכות לזה. על כל פנים כתוב גם כן שהגיעו המלאכים לסדום, כתוב שמה שאלו אותו, עוד מי לך פה חתן? עוד מי לך פה חתן? שאלו אותו, מי אחד, איזה שחרו פה עוד חתן? בשביל מה הם צריכים להגיד לו עוד מי לך פה חתן? ששאלו אותו, עוד מי לך חתן? מה זה עוד מי לך פה חתן? ברור שהם מדברים פה, הם לא מדברים אם שהוא נמצא במקום אחר. מה זה הכוונה פה? פה כמה המספר שלו? 85. בועז כמה המספר שלו? 85. אז הם שואלים אותו, עוד מי לך פה חתן? איפה החתן שלך שעתיד לצאת? שהוא יחיה ביחד עם רות המואביה, שכתוב שם בפסוק, ואת הדלת סגר אחריו, סופי תיבות, הדלת סגר, כתוב שלוט, אחרי שהכניס את האורחים אליו לבית, את המלאכים, סגר את הדלת, כי כתוב שכולם באו מסביב לבית, אז הוא סגר את הדלת, הדלת סגר אחריו, סופי תיבות, רות. הדלת סגר אחריו רות. זאת אומרת שבעצם היה לו כאן שני, זאת אומרת, בלוט עצמו היה תמון כל השולשלת של ההמשכיות של עם ישראל ודוד המלך בעיקר. דוד המלך נשמתו הייתה שמה. איפה עוד יודעים את זה? כתוב שמה שכשהם היו במערה, אז כתוב שמה נתנו לו לשתות, ללוט, נתנו לו לשתות יין, ודוד המלך, כתוב הפסוק, כתוב, יש פסוק על דוד המלך, כתוב שם שהוא אמר, כתוב שם, לדוד בבורחו מפני שאול במערה. מה זה לדוד בבורחו מפני שאול במערה? אמר דוד המלך לקדוש ברוך הוא, אתה דאגת במערה שימצא יין לבנות של לוט, כדי שיעשו את מה שיעשו. ולפני שאני נולדתי, עכשיו שאני נמצא בתוך המערה, אתה לא רוצה להושיע אותי? לא רוצה להציל אותי? כל מה שעשה?
אז כתוב שם גם בפסוק, יש עוד פסוק. אז אמרתי, הנה באתי במגילת ספר, כתוב עליי, דוד המלך אומר, אני חשבתי שאני בריאה חדשה שנולדתי בעולם. פתאום אני מגלה, הנה באתי במגילת ספר. אני מגלה שכבר כתוב עליי בתורה. כל העניין של לוט היה בעניין הזה של דוד המלך. ואברהם אבינו ידע שדוד המלך צריך לצאת מלוט, לכן הוא נלחם עם הארבעה מלכים שהם רצו לקחת את לוט בשבי כדי למנוע מדוד המלך מההמשכיות שיהיה לעם ישראל. מאיפה עוד יודעים את זה? כתוב שהגיעו המלכים שאלו את אברהם אבינו, היה שרה אשתך? ויומר, הנה באוהל. הם לא ידעו. צריכים לשאול אותו? אז רש"י כותב, רצו לחבב אותה על בעלה, שהיא צנועה נמצאת בבית. התשובה לזה אברהם אבינו שאמר את התשובה, הנה באוהל, הוא בעצם הכין את הקרקע לדוד המלך, שהוא יהיה ראוי לבוא בקהל השם. מדוע? כתוב שכל הסונים של דוד המלך באו אליו, אמרו לו, אתה מגיע ממואב, לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם. מה אמר להם דוד? עמוני ולא עמונית, מואבי ולא מואבית. אני מותר, הגעתי ממואבית. למה לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם? על דבר אשר לא קידמו אתכם בלחם ובמים, בצאתכם מצרים. אז למה רק עמוני לא יבוא? למה עמונית כן? למה מואבית כן? אומרת הגמרא, כי דרך איש לקדם בלחם ובמים, ואין דרך אישה. אישה יושבת בבית. האיש הוא זה שמכניס את האורחים, האישה יושבת בבית. מי אמר? מאיפה יודעים את זה? מהפסוק הזה. הנה היא באוהל. מי כיבד את האורחים? אברהם. היא נשארת בתוך אוהל. אין דרך של אישה לקדם. היא יכולה להכין את האוכל במטבח, אבל לצאת החוצה היא לא יוצאת. אז לכן אין להם תביעה על אנשים, למה הם לא קידמו בלחם ובמים בצאתכם ממצרים. אם ככה, אומר אברהם אבינו, הנה היא באוהל, במשפט הזה הנה היא באוהל, מה אני מרוויח, אומר אברהם אבינו, שדוד המלך יהיה ראוי לבוא בקהל. למה? כי מכאן לומדים שנשים הן נמצאות באוהל, אין דרך של אישה לקדם. אם אין דרך של אישה לקדם, אז מואבי ולא מואבית. המואביות מותרות לבוא בקהל השם. זה בעצם מה שהגיע המלאך השני, כמו שאמרנו, הוא דיבר על תורה שבכתב, זה על מה שעם ישראל יצאו ממצרים וקיבלו את התורה, זה כנגד יצחק אבינו. המלאך השלישי בא לדבר איתו על סדום, בא לדבר איתו על התורה שבעל פה. בא לדבר איתו על התורה שבעל פה. וזה רמוז גם כן, כשהגיע אברהם אבינו למלכי צדק, אחרי המלחמה, הוציא לו לחם ויין. מדוע הוציא לו לחם ויין? אומר הזוהר הקדוש, לחם כנגד תורה שבכתב, יין כנגד תורה שבעל פה. בעצם אברהם אבינו דאג גם לתורה שבכתב של עם ישראל, שעתיד לצאת מיצחק, וגם התורה שבעל פה, שזה כנגד דוד המלך, שעתיד לצאת מלוט. אז זה 2,000 שנות תור, 2,000 שנות תורה, ואחר כך 2,000 שנות משיח, כי 2,000 האחרונות קשורות לדוד המלך, שזה קשור לסדום, זה קשור ללוט שהיה בסדום. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.